בבקשה, לרשותך חמש דקות. תודה, אדוני. אדוני יושב ראש הכנסת, חבריי חברי הכנסת, השר, מכובדיי כולם, נושא הילדים בכלל ונושא הזכויות, זכויות הילד בפרט, נושא חשוב ביותר עבור כל אחד ואחת שיושב כאן, וכמובן גם לי, כאב לחמישה ילדים וכשליח ציבור, כחבר כנסת. אדוני היושב ראש, הילדים הם לא רק ההמשכיות שלנו, אלא גם ההשתקפות של ההשקעה שלנו, ההשקעה הפרטית שלנו, כל אחד בביתו וכשליחי ציבור בחברה כולה. ככל שנחשיב אותם, את הילדים, את הילדות, לא רק כאנשים של מחר, אלא גם כאנשים היום, כך נפנים את החשיבות של הילדים ובני הנוער. חברים, למצער שה, שהאימפקט, התגובה של הטבח מיום השביעי לעשירי לא פסחה גם על הילדים ועל בני הנוער. אדוני, מספר נתונים שמסרה המועצה לשלום הילד, שחברי אה, משה הזכיר, ציין חלקם קודם: כשני שלישים מהילדים מפחיתים או נמנעים מיציאה מהבית בגלל המצב הביטחוני. כ-40% מהילדים סובלים מעצבנות, הפרעות בשינה וחוסר שקט. מחריד. חברות וחברים, כאשר ילד נמצא במצוקה, המשפחה כולה סובלת וחובה צער ועוגמת נפש. אגב, אני אציין, uh, חברים, שילד לא יודע להביע את המצוקה שלו לפעמים. אנחנו נתקלים בתופעות שילד או הילדה, בשקט יום, יומיים, אנחנו מאשימים את המצב, אבל בעצם עובר עליו מין uh, משבר, משברון. חברות וחברים, אנחנו כשלוחי, כשליחי ציבור חייבים להיות קשובים להרחשי הציבור ובדגש על תקופה לא פשוטה שבה אנו נמצאים. אני מבקש לנצל את הבמה הזו ולציין את אותם ילדים וילדות יתומים שלעיתים אין להם משנת לפרוק את רגשותיהם. המדינה, באמצעות המוסדות שמפעילה או תומכת בהם, חייבת לספק להם משנת לפרוק את רגשותיהם. המדינה חייבת לפעול בנושא הזה וליתן להם את המעט שהורה בחייו מעניק לילדיו. עלינו לזכור שילדים וילדות בכל מקום, בנהריה, בקריית שמונה, בפזורה הבדואית, בתל אביב, ילדים הם ילדים בכל מקום. תודה, אדוני.